אנחנו יצורים נורא סטגלטנים, אנחנו מסתגלים למציאות. ומה שקורה זה שאנחנו לומדים להתאים את עצמנו למסגרות, לפעמים אפילו יותר מדי, עד כדי כך שאנחנו מאבדים את הקשר עם הצרכים העמוקים שלנו. ואז יש איזשהו בור, כוס ריקה, כמו שאנחנו מלמדים, שאנחנו מסתובבים איתה. אנחנו אפילו לא יודעים שאנחנו מחפשים מתוך הבור הזה או מתוך הפצע הזה מילוי דרך הזוגיות שלנו. אבל הזוגיות שלנו יכולה אולי במקרה הטוב לקלוע לאיזשהו צורך עמוק שלנו, מה שנקרא בילק, במזל. אבל איזה מדהים זה היה אם אנחנו בעצמנו היינו יודעים על קיומו של הבור הזה, והיינו נמצאים בתקשורת יומיומית עם הסביבה שלנו על עצם זה שיש לנו פצע וכואב לנו שם. הרי אף אחד לא רוצה לדרוך לנו על הפצע, אבל כשאנחנו לא נמצאים בתקשורת אותנטית בתוך הזוגיות שלנו, פתאום הבן זוג שלנו שכן דורך לנו על הפצע, כי יש לו תפקיד בחיים שלנו לעזור לו להביא את הפצע הזה לידי ריפוי, זה קוסמי, כן? ככה עובד היקום, ככה עובד בריאות. הרי בבריאות, תמיד הגוף ישאף לתקן את עצמו. אז גם כאן, הבריאה תמיד תייצר לנו סיטואציות שהמטרה שלהם לעזור לנו לרפא את הפצע שלנו. אז הבן זוג שלנו עובר אורח תמים, שנקלע שוב ושוב ללחוץ לנו על הפצע שלנו, ומוציא מאיתנו את החיה הפצועה, או את החיה המתגוננת, בו בזמן שאנחנו לא לקחנו אחריות על הכאבים האלה, ואפילו לא רק שלא הבאנו אותם למרחב, את עצם קיומם, כי אנחנו מתביישים בהם, אז בטח שלא תקשרנו מה אנחנו צריכים כדי שלא ידריכו לנו עליהם, או כדי שהם ירפאו.